אתם יודעים, רוצה או לא רוצה, הבן אדם חוזר מפעם בפעם אל הילדות שלו. לפעמים הוא חוזר המסכן ולא מוצא שם אפילו סימן. למה? למה שהעירייה, הלא כל הזמן היא מזיזה. רק את ההשפעה לו. אני רק רוצה לספר לכם מה אמר לי מורי כשתלש לי את אוזני. שתדע לך, מסיע בניי, שהחמור, אפילו עם אוזן אחת, נשאר חמור. לא כל שכן הבן אדם, הבן אדם אפילו אם יש לו 1,000 שנים, נגיד, על דרך משל, יש לו לבן אדם 1,000 שנים, הוא תמיד יישאר בתוכו, בתוכו, בפנוכו שלו, תמיד יישאר ילד. ילד. ולפעמים כשאני כך לבדי אני חוזר לסמטאות ילדותי אל נעוריי שנעלמו עם השנים לחברים שלי ההם הישנים אני חוזר אל הצבעים והקולות אל העיניים התמימות והגדולות אני חוזר אל השכונה אל עץ התות אל אפיפון אדום אדום קשור לחוט היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במוז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במוז הקטן אני זוכר קולנוע רקס ביומיות ומרחוק פעמונים של כנסיות ואיך רדפנו על גגות אחרי יונים לעוף איתם רצינו עד לעננים ובגן השעשועים על נדנדות נשבענו אמונים לכל הילדות שיחקנו סמל וסוס ארוך וראשיות המלחמות היו אז לא אמיתיות היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במוזה קטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במוזה קטן במעלי שבת בכובע של ברט ובעברית יפה עם עין ועם חט דהרנו על ענן עשוי מקריות ובאקדח קקים התבנו אוניות הייתי טרזן וסימון ארול פלין ומויז הקטן קפץ כמו בונגדין ובלילות החורף הקרים מאוד היינו מתכסים בכל החלומות היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון ומויז הקטן עברו שנים מאז עכשיו העיר גדולה מסימון לא שומעים אפילו לא מילה ומויז הקטן לאן הוא נעלם וגם קולנוע רקס כבר לא קיים אבל אני כשאני כך לבדי אני חוזר לסמטאות ילדותי אל נעוריי שנעלמו עם השנים לחברים שלי ההם הישנים היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן וסימון במויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון במויז הקטן היינו ילדים וזה
זה היה מזמן, אני וסימון. שלום לכולם, מי שלא מזהה, ואם לא אמרו לכם, אז שירז פה, מארצות הברית הרחוקה. זוכרת אתכם ואת מעלה אדומים ואת הבתי ספר כחוויה הכי הכי טובה שהייתה לי, תקופת התמימות, הנאיביות, העושר. מילה אחת נוספת למורים, אז כולכם או רובכם זכורים לי כבאמת מורים מחנכים בעיקר, אומרים את זה גם בפייסבוק כולם, אז באמת תודה על מה שנתתם, ומאחלת לילדים שלי שיחוו גם כן כאלה מחנכים, ובייחוד לאירנה, שאני לא יודעת אם את שם, אבל אני באמת הייתי רוצה לתת לחיבוק גדול גדול גדול. אז ביי לכולם, תהנו.